נצלם? מי שזה לא... אפשר להוציא אותה. אהלן חברים, אני בעל עסק, ואני רוצה לעשות לכם סרטון, שיווק. אבל הבן אדם שמצלם אותי, אין לו מושג מהחיים שלו. ואני נראה לו טבעי. וגם אני לוקח פסיקים במקומות לא נכונים. חברים, יש לכם עסק, אתם רוצים לעשות סרטוני שיווק לעסק שלכם, ואתם לא יודעים לעמוד מול מצלמה. כל פעם שאתם פותחים את המצלמה, אתם מתחילים לגמגם, ולא יודעים מה להגיד, ונמאס לכם מזה. אז נעים מאוד. קוראים לי עידן שקרוקה, אני שחקן למעלה מעשור, שיחקתי בסדרות, בסרטים, שיחקתי בתיאטרון, ויש לי בדיוק את מה שאתם צריכים. אני יכול לתת לכם את הכלים שתרגישו טבעי מול המצלמה. כן, טבעי. ממש תשכחו שהיא קיימת. וגם, יש לי את כל המעטפת להוציא לכם סרטון לפנים. רוצים סרטון כזה? רוצים להעלות את העסק שלכם? רמה אחת מעל? דברו איתי, נארגן אתכם.